בסדון שהיום מכרתי את כל הקבוצה שלי ובניתי קבוצה חדשה ומטורפת בכמעט 500,000 קוינס. אבל שנייה אחת לפני שאנחנו מתחילים, אם חייבתם לבוש את החולצה של אמבפה בריאל, למיניה בברצלונה, או אולי בכלל מסי בארגנטינה, תנו לי להכיר לכם את ג'רזיניו, מותג חולצות הכדורגל הכי מרגש בישראל. שדרך אגב, כל הארון שלי מפוצץ בחולצות שלהם. בג'רזיניו תוכלו למצוא מאות חולצות של הקבוצות והנבחרות הגדולות בעולם, ואפילו את אלה שלא ניתן להשיג כמעט בשום מקום. ויש להם את הטרנד שכבש את ישראל, המיסטרי של ג'רזיניו, אתם לא מבינים בכלל איזה מרגש זה. והנה משהו שאתם חייבים לדעת. יש לכם ממני 10% הנחה על כל האתר עם הקוד ארז. וכל מי שיזמין מיסטרי עם הקוד שלי, אני אבחר לו את החולצה. אז למה אתם בדיוק מחכים? כנסו עכשיו לג'רזיניו שלינק לאתר שלהם הופיע בתיאור של הסרטון ותתחדשו. פרק חדש במסע של גבאי, ובסרטון של היום אנחנו הולכים לבנות קבוצה לוויקנד ליג. אז הקבוצה שהייתה לי הייתה נחמדה מאוד, אבל לצערי הרב היא כבר לא מתאימה. ומחרתי את כולם עם כל מה שקיבלתי, גם הפרסים ברייבלס, גם כל מה שהיה לי. נשארתי עם 415,881 קוין, שזה נחמד מאוד להתחלה לפוט צ'מפיונס הראשון. הבעיה היא שעדיין לא הפלתי אפילו לפוט צ'מפיונס, ואני צריך לבנות קבוצה לכבוד זה. בואו נראה לכם כרגע מה יש לי בקלאב, ולפי זה נתחיל ונראה מה הולך. אז קודם כל יש לי פה בשער את אובלק 88 שהוא אנטריידבל, ובנוסף יש גם את אוליסה שהוא גם אנטריידבל, אבל לצערי הרב הוא לא שחקן מספיק טוב. בואו נראה סתם כמה הוא שווה, הוא באזור ה-20 ומשהו אלף, אבל הוא באמת לא מהשחקנים הטובים במשחק. אז דבר ראשון בוא נלך ונוציא אותו. יש לי פה את דניאל פרץ, נשים אותך כאן. ובנוסף אני אראה אם יש לי משהו בקלאב. יש לי את רובן דיאז שהוא אנטריידבל. יש לי פה את אלאבה. אלאבה הולך להיכנס להרכב, וזה השחקן הראשון שהוא לא שוער אצלנו בהרכב. אז אם רובן דיאז היה יותר מהר, כנראה שהייתי משתמש בו. יש לי פה גם את דיוויד, אבל הוא גם לא מספיק טוב, והוא עולה 10,000 קוינס רק בגלל שהוא אינפורם. וזהו, אין לי יותר מדי שחקנים, זה כל מה שיש לי. אני כרגע בטרנספר להראות לכם בדיוק מה מכרתי ובכמה. יש לי פה את רובן דיאז שמכרתי אותו ב-15,750, מרטינס ב-10, קריסטיאנו ב-8,400, גרימאלדו ב-5,700, והשחקן הכי יקר שמכרתי זה ניקו וויליאמס ב-119,000 קוינס, שאני לא יודע אם הוא עלה במחיר או ירד במחיר, אבל הוא באמת שחקן מטורף. יש לכם את הקוינס, תקנו אותו. יש פה גם את אלוורז שקניתי ב-30 נראה לי, מכרתי ב-37, רובן דיאז ב-53, וככה הגעתי בעצם לסכום הזה. יש פה גם את דוקו ב-37,000. אז בואו נתחיל עם החלוץ שלנו, שהוא כנראה גם נראה לי השחקן הכי יקר בקבוצה, והחלוץ הזה זה גריזמן, שאני משחק איתו במשתמש שלו עד, והוא פשוט מטורף. הוא עולה באזור ה-90,000, אני חושב טיפה פחות. בואו ננסה לראות בכמה הוא עולה. 87,500, 89, מה הוא עלה קצת במחיר, אוף. אז הוא עולה 98,000 בערך, בואו נראה כמה יש אותו. 96,500, לא הצלחתי להביא. יש אותו פה ב-94,500, יואו, פספסתי. אני אנסה לעשות עליו סנייפ, כי אני רוצה שישאר לי כמה שיותר קוינס בשביל הקבוצה. 97 בול, 97,000, קניתי את גריזמן 88. בוא נעבור רגע לנתונים שלו. הוא 4.3 מטר 76, נולד ב-1991, אם זה כזה משנה לכם. הוא גם עם אנטר שזה מעולה, הוא יכול לשחק רק חלוץ. 80 פייס, 88 שוטינג, 87 פאסינג, 89 דריבל, שחקן באמת מדהים. ונמשיך עם עוד שחקן, אני לא מאמין שאני מביא אותו. וזהו רפיניה, 8.5, בטוח יהיה אותו פה, 58.5, לא הצלחתי לקנות, איזה איתי אני, הצלחתי לקנות. רפיניה השחקן החדש שלנו, יש לנו RW בקבוצה, והוא היה ב-14 משתמשים שונים, מלחיץ אותי קצת. אז הוא 4 מטר 76 גם, יכול לצלק RM, LW ו-RW, 91 פייס, 79 שוטינג, שוטינג לא משהו, 86 דריבל, בואו ננסה אותו. בואו נמשיך רגע עם שחקני קישור, כי אני רוצה לראות כמה יהיה לי בשביל ה-LW שלנו. שחקן קישור ראשון שלנו הוא צ'ואמני, שהוא גם שחקן די טוב. הוא עולה באזור 28,000. בהתחלה שקלתי אולי להביא את קמווינגה, אבל קמווינגה זול מדי וזה מכשיט טיפה את המאורה. והנה, החתמתי אותו ב-28, קצת איתי, אבל אנחנו נסתדר עם זה, נשים לו שדו. ובואו נביא את השחקן שאמור בתכלס להביא לנו את המסירות לגריזמן. וזהו ברונו פרננדז, אין לי מושג כמה הוא עולה. באזור ה-12,000 קוינס. וקניתי אותו ב-11,000 קוינס, נשאר לי עוד 221,000 קוינס. ממשיכים בקישור, שקלתי אולי לעבור להגנה. השחקן הבא הוא טונלי, שהוא בערך עולה אותו דבר כמו שעולה בשנה שעברה, פחות או יותר, בשלב הזה. הוא עולה 40 ורגע, יש פה אותו בפחות, אני כמובן לא אשלם עליו כזה יקר. 48, יש אותו גם בפחות. 47,250, לא מצאתי, 47,500, מצאתי. תן לי אותו. לא, 47,500.
נקנה. אתה עונה לי, אחלה של שחקן, 84 פייס, 74 שוטינג, כמה הוא? 3, 4. ככה זה בינתיים נראה, חסר לי מגן ימין, מגן שמאל, בלם ו-LW, וה-LW כנראה יהיה תלוי בכסף שישאר לנו. ועם 173 אלף קוינס אני צריך לבנות את כל זה, אז אחד השחקנים הבאים הוא באמת יקר, וזהו הראוכו. באסה להביא בלם בסכום כזה, אבל באמת שאין הרבה אופציות. הראוכו חתם, הראוכו 1.88 מטר, יכול להיות או סיבי או ארבי, לא ידעתי שיכול להיות ארבי, פי 82, שוטינג 53, פאסינג 64, זה לא משנה, הדיפנדינג זה מה שמשנה, ויש לו 85 דיפנדינג, יש לו גם את הפלייסטייל הזה שזה מעולה. מגנים, לא הכי טובים בעולם, אבל הם בסדר גמור, בטח לשלב הזה יש לנו אותו, באמת אני לא יודע כמה הוא עולה, 6900, קצת יותר, 7100, 7300, 7400, 7400. ב-400, נקנה. המגן ימין שלנו הולך להיות דלות, וזה נטו בגלל הכימיה, אני הולך להביא אותו. הוא עלה לי 2200 קוינס, ונשאר לי להביא עוד שחקן אחד, ויש לי כרגע 56,281 בצד. כמעט כולם על 3 כימיה חוץ ממנו, ווואי, אם היה לי כסף, הייתי מביא את צון, וזה היה מחבר פה את הקבוצה בצורה מטורפת, גם איתו, גם עם ברונו, זה היה יכול להיות משוגע, אבל אין לי את הכסף לסון, אין לי את הכסף גם לניקו וויליאמס. בואו נציל שנייה אחת ונראה מי כן יכול לבוא. רפאל הוא גם מאוד מאוד יקר. מה זה אחי? יש לך חור בשן. אז יש לנו אופציה להחזיר את רובן דיאז, אני לא זוכר כמה מכרתי אותו. בואו נציץ רגע, יש לנו את האופציה להביא אותו. מצאתי שחקן, האמת שאני לא סומך עליו ב-100%, אבל אני חייב לנסות כי דיאז לא בא לי אותו בהרכב, והשחקן הוא מרטינלי, לקלף אינפורם, ובגלל שיש לי 56, הוא עולה 48,250 בערך, יש אותו גם בפחות אפילו, 46,000, תן לקנות אותו, יש. וזהו, זה השחקן האחרון שלנו, יש לנו קבוצה. בוא נעבור רגע לקלף שלו, 85 אלם, 1.78, 4, 3, שזה די גרוע, אבל אנחנו ננסה אותו. הוא יכול לשחק גם אלם, גם RW, גם LW, RW, מתי שחק RW פעם אחרונה? אני לא עוקב אחרי הרסל, יכול להיות. אז 91 פי, 81 שוטינג, 78 פאסינג, 87 דריבל, נראה קלף די טוב. נוסיף אותו, והקבוצה שלמה, כולם פה על 3 כימיה, שזה די מטורף, 33 טוטל כימיה. וזה הזמן להתחיל את המסע שלנו. קודם כל, האמת, אני צריך להפיל הפוד צ'מפיונס. חיכיתי לבנות קבוצה, ירדו המחירים סוף שבוע. האמת שלא נראה לי שהייתי יכול לבנות את הקבוצה הזאת אם לא הייתי מחכה. הבעיות לפוד צ'מפיונס הם 5 משחקים, ויאללה, בוא נתחיל אותם. בוא נראה מי הריב הראשון שלנו. את האמת שאני צריך 4-4-2 במשתמש השני. אם לא ילך לי, אני צריך למכור שחקן ולהביא חלוץ במקומו. אז אנחנו נגד אונאי סימון בשער, קנדה, קמאווינגה, וויליאמס, דיאבי, לא קבוצה טובה, אבל יש לו מה שצריך בשביל לנצח. לא, אוהב אובלק. איזה יופי. וואי, אדום. זה היה אדום, אני מת. וואו, אחי, עלה בו כל כך איתי. תראו את הלאב, אני מת. יואו! תעבוד גול. יופי, טעות, אחי. איזה יופי. גריזמן לרחוק. בטח. תוכף כדורגל. תן לי עוד אחד. שם פה לא יוצאים, אה? וואו. ממשיכים המשחק השני, אנחנו צריכים עוד שני נצחות בשביל להפיל הפוץ'. דימרקו קונאטה, טורם, וואי, טורם הזה פעם אחת שעבר עוד. בום, יש. זה כדור בו. אין עושה נראה לי. מה אני עושה? באלוהים שלא נסיתי את זה, אחי. אני חושב אני גם. וואי, אם אין אופסייד. איזה כדור ענק, יואו! תפוס אותו, תוריד אותו. טוב, בן הגמור. יפה מאוד אחי, בואנה קבוצה קטלנית. איזה שחקן אתה אחי. יואו! נו! ביי גבר ביי. במשחק הפעל לפוץ', פוץ' הראשון של פיפה 25. קונאטה בהגנה, וירצו פנדה, דמבלה ומרטינלי כמו שלי. פנלטי, אפאבול, גו. מרחוק. עובד, עובד השנה. בראבו. אין שחקנים כמו גריזמן הזה. מה ראיתי, אחי? בבקשה. יש 3. פאוז, פאוז. יש רייג'?
Let's go. באנו לפוץ, חשוב מאוד. בוא נעשה לעשות גם 5-5, אחי. וואי, וואי, איזה קבוצה, אני מת. אז איש שואב. Let's go. יואו! וואי, בא, בואי. לא. מה אני עושה? בחיית רבק, מה אני עושה? מה אני עושה? יש, יאללה, להתעורר. בראבו, גריזי. יש, איזה פאול חשוב. אין פאול אפילו, אני מת. לא. עכשיו, יש! Let's go. עוד הדקה. מי זה ברונו, אחי? יש כאלה ברונו הפקיע את זה. אבל טוב. GG, my friendo! משחק אחרון, ואחרי זה יהיה פרסים. מקווה שיהיה בחמש. האמת שזה חיפש משחק כל כך הרבה זמן, אז נראה לי הם דפקו אותי, בוא נראה עכשיו. אמרתי זה בשעה, וואי, סתם, אני מת. קוראה הנדריק, למין ימל. בום, יש. לא. אני רואה. אמא שאני עובד איתם, אחי. יש פה פאוז. פליז, יש! 5! אז בואו נראה מה יש בפרסים של 5 ניצחונות מ5 משחקים, רק אחד בפלי אופס. 85 פלוס, שחקן אחד ומגה פק. שניהם טריידבל, אני מקווה. יש לי פה גם ג'אמבו, רייר פלייר ספק. לא יודע מאיפה קיבלתי את החבילות האלה. אוקיי, טוב, מגה פק ראשונה. אין ווקאוט, יש חלוץ, צרפתי. מה-MLS. מי זה, אחי? וואלה, אין לי מושג מזה. בוא נראה. לוס אנג'לס. די בריבו. ג'ירו, אחי, לא ידעתי שהוא שם אפילו. שכחתי שהשחקן הזה קיים. יורי ברצ'יצ'ה. שדו, let's go. מהקוויק סל עם החבילה הקודמת עשינו 9,000 קוינס. בוא נראה אם יש פה בבקשה. לא, אין ווקאוט, אחי. בלם איטלקי. בסטוני. נראה לי זה בסטוני, אחי. כן, זה בסטוני. זה לא בסטוני. אוף, בסטוני בעצם ווקאוט. איזה חבילה גרועה, שדו, let's go. ג'אמבו רייר פלייר ספק, יואו איזה חבילה. יש ווקאוט, אין ווקאוט. מה אני רואה אחי, מה אני רואה, למה תמיד הספרדים האלה? אני בהלם. יאגו אספס, 85. היה לי 84, ירד ל-84. פליז מנדי מתחת. לא. שחקן אחד 85 פלוס, אם פה בטעות לא יהיה ווקאוט, אני ממש אתאכזב, ממש אחי, ממש, בבקשה, פליז, יש ווקאוט. פליז, מישהו טוב, אלם. ספרדי. מי זה? אלם ספרדי מהבונדסליגה. מי זה, גרימלדו? וואי, נראה. היה לי זה הווקאוט הכי גרוע שיכול לי לקבל. אין לי מושג כמה הוא שווה, אבל... 6,000. חברים, זה הסרטון להיום. אם אהבתם את הסרטון, אשמח שתיתנו בלייק, תירשמו לערוץ, אפילו פעמון, זה עוזר לי בטירוף. ובסרטון הבא, נתחיל את הפוט צ'מפיונס הראשון ל-FC25. אז תנו בלייק, תירשמו לערוץ, אפילו פעמון, ונתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.